השם המקורי של ההרצאה שלי היום היה החתול שנבח. וזה לא התקבל מבחינה מקצועית. לאור השכר הגדול שאני מקבל, אז אמרו, תגיד משהו בלטינית או... אבל אני בכל זאת אתחיל על החתול הזה. מספרים על עכבר ירושלמי, יושב בכוך שלו ביום חמסין. וצמא מאוד, וכל פעם שהוא מנסה לצאת, לשתות, חתול מנסה לתפוס אותו, והוא נוסג פנימה עוד פעם. החתול די חכם ויודע שהשמש תעשה את שלה, ובסוף העכבר חייב לצאת. העכבר גם יודע את החישוב הזה, והוא מתלבט ומגייס כוח, והוא אומר לעצמו, בתור ירושלמי, בעזרת השם, אולי אני יכול להתפלח, הוא עכבר דתי. ומגייס את כל כוחותיו, מגיע לפתח ופתאום שומע כלב נובח. הוא אומר, הנה, מאין יבוא עזרי? כלב יוצא החוצה והחתול תופס אותו. ולפני שהוא נוגס בו, העכבר אומר, סליחה, אני שמעתי פה כלב, מה אתה עושה פה? והחתול אומר, אני נבחתי, בעבודה שלי צריך לדעת שפות. כמה מכם אנשי מקצוע מבחינת המקצוע שלנו? עובדים סוציאליים וסוציאלי עבודליים וכל הדברים האלה, אוקיי? אחד מהדברים שבאמת בולטים, שיש שפות שונות לאנשים שונים. יש שפה של מתבגרים, נשים לעומת גברים, זקנים לעומת צעירים, שמאל לעומת ימין, חולה לעומת בריא, וכל מיני דברים. חז"ל בחוכמתם דיברו על ד' ב' ר', שם במסכת. דלת בית ריש ארבע פעמים. הראשון הוא דיבר, השני דבר, זה מחלה, דבר זה הנהגה, ודבר זה חפץ. תמון בתוך הדיבור, בתוך הדבר הזה, בתוך ההנהגה הזו, אדם יוצר מציאות. הכוח הדיבור הוא כוח שיוצר מציאות. חז"ל אומרים, רואים את נפש האדם כשהוא פותח את הפה. ומה שיוצא משם זה הנפש. בבראשית, אדם נברא בשלב ב' בבראשית ב' ז', והשם הפך באפיו נשמת חיים, ואדם היה לנפש חיה, וכולנו יודעים שהוא היה נפש חיה קודם לכן. מה ההבדל בין שלב א' וב'? רש"י אומר שם הוא קיבל שתי מתנות. המתנה הראשונה זה כוח הדיבור, והמתנה השנייה זה בחירה חופשית. עכשיו, שתי המתנות האלה, כמו שאתם שומעים, אני אמריקאי במקור, נולדתי וגדלתי בסן פרנסיסקו על המים ועליתי ארצה ב-1960. הייתי צעיר אז. אשתי ירושלמית ואנחנו, היא חזרה בתשובה בן רגע יום אחד ואני בתור ילד טוב ירושלים אחריה. ושאלתי את השאלה, מכל העבודה המקצועית שלי, 12 שנה עד דוקטורט בפסיכולוגיה ועבודה סוציאלית, מה שלמדתי, אם זה מתאים למה שיש פה, כוח הדיבור, בלי חוכמה של מקצוע, אלא דיבור פשוט. פשוט בלשון הקודש זה טהור. לא לסבך ולערבב דברים, אלא פשוט וטהור.
והיה מאוד חשוב לי לשלב גישה תורנית למה שאני חשבתי שזה גישה מקצועית. וכאשר הוא הפך באפיו נשמת חיים, השאלה כאשר אדם היה שם, מה אדם עשה? הוא שאף פנימה כוח השם ונתן לו חיים. השאיפה הזו היא השאיפה הראשונה בעולם. ואני למדתי דבר שמדהים. אחרי 12 שנה של לימודי מקצוע, בפסוק אחד יש כל הבסיס של פסיכולוגיה מודרנית. אדם שאף פנימה כוח. עכשיו, כוח הדיבור מבוסס על הרעיון של שפה חיובית. לא לדבר דברים רעים ולא לקרוא לשמות. אני רוצה ללמד אתכם עיקרון שמדהים אותי. המילה בעיה או קושי או אתגר, איך אומרים בעיה בלשון חיובית? מישהו יכול להגיד? איך אומרים אתגר? אני אגיד לכם מה ההגדרה של ברוך. כל בעיה היא שאיפה שעדיין לא התגשמה. אני רוצה להגזור על זה. אדם בא ואומר, אני עצבני. השאיפה שלו להיות רגוע. והנה התחלה של שיתוף פעולה. השומע את התלונה, השומע את הבעיה, חייב לשלוט בעצמו ולא להתעסק בבעיה, אלא השאיפה שעומדת כבסיס הבעיה. איזה שאיפה? אדם שאומר, לא יכול לדבר עם הבן שלי. הוא מתכוון להגיד, אני רוצה לדבר עם הבן. על האיש שרוצה לעזור, אני מציע, על מנת לשתף פעולה, לשמוע את השאיפה. אדם שאומר, אני לא יכול למצוא עבודה, לא יכול, לא יכול. הוא בעצם אומר, אני רוצה למצוא עבודה. אם ובתנאי שאני שומע את הצעד החיובי, נובע מזה סדרה של שאלות חיוביות לגלות מעין השאיפה הזו. ואני זוכר כשאני בגלגול הראשון למדתי על עומק הבעיה, למדנו שכמה שהבעיה קיימת בזמן, צריך יותר זמן לטפל בה. ואני רוצה ללמד אתכם על פי שאיפות. אדם בא ואומר לי, ברוך, 10 שנים הייתי מושפז, ושנתיים הייתי בבית סוהר, ואני גרוש 3 פעמים, ולאט לאט העובד המקצועי מתגלץ' בכיסא, נכנס לדיכאון מקצועי, ומתחיל להרהר לאן להפנות אותו, מי אני שונא. זה עשה לי בעיות, אז אני אפנה אותו והנה, בגלל שאני שומע שאיפות ולא בעיות, השאלה הראשונה שלי לתיאור הנורא הזה הוא, אתה יכול להגיד לי, אחרי 12 שנה של מכות וכישלונות, איך עדיין יש לך כוח לבקש עזרה להתקדם? רוב האנשים כאשר שומעים את השאלה הזו אומרים לי, סליחה, לא הבנתי את השאלה. למה? כי הם רגילים לשמוע שאלות שליליות, כמו, ספר לי על הבעיה, חופר בור וניפול בפנים שנינו. אז אדם שהוא תקוע הרבה שנים, יחד עם עובדה שהוא תקוע, הוא חי, לוחם ושואף. והשיתוף פעולה זה זיהוי השותפות שלנו, השאיפה המשותפת שלנו לעזור לו to do something different. תעשה משהו אחר. משהו קטן, תתחיל לנוע בשטח.
אבל למנת לדבר עם מישהו, צריכים לדעת שכל אדם מדבר שפה אחרת. בפרשת יתרו, אנחנו לומדים על קבלת התורה, וכתוב שם 60 ריבוע אנשים מול ההר, שומע את השם מדבר, וכתוב במדרש, ביתרו, כל אחד שמע משהו אחר. 60 ריבוע אנשים, לא תורה אחד, 60 ריבוע. מזה לומדים שלושה עקרונות של תקשורת מוצלחת. ולפני שאני ממשיך, אני רוצה, מישהו יכול להגדיר לי בשפה פשוטה, לא מקצועית, מה זה תקשורת או דיבור לתקשר עם מישהו? איך מגדירים תקשורת? לא כולם בבת אחד, אולי נעשה את זה לפי גיל. מה? הקשבה. הקשבה. בהחלט חלק. לא שומע? מה? דו שיח. תקשורת לפי ברוך, ככה למדתי מחזל, תקשורת מוגדרת על פי מה שקורה אחרי שאני גומר לדבר. זאת אומרת, אני רואה את מה שאמרתי על פי התגובה, לא הכוונה. אתן לכם דוגמה. מורה קורא לתלמיד ואומר לו, יוסי, בואי נה רגע, בבקשה, בואי נה. עכשיו, יוסי יודע, כשמורה קורא לו, הוא בברוך. אז הוא עומד שם ומסתכל קצת למטה. המורה רואה את התוצאות של הדיבור שלו, שהילד עומד, ואומר לו עוד פעם, יוסי, אל תדאג, בואי נה, בואי נה, אני רוצה לעזור לך, אל תדאג. יוסי עומד. פעם שלישית המורה קצת מתעצבן, דופק על השולחן ואומר, בואי נה מיד! ואז יוסי בורח. מה שמעניין, המורה בתור איש מקצועי, לוקח את התיק של התלמיד וכותב, יוסי אינו משתף פעולה. לעולם הוא לא כותב, אני מפחיד אותו. אנחנו רואים את מה שאומרים על ידי התגובה. אם אני רוצה להחמיא למישהו והוא נעלב, לא אומרים הוא נעלב בנפעל, אלא הלפתי אותו. המורה היה צריך להגיד, לכתוב בתיק, הברחתי את התלמיד. אחד מהחסרונות של שפה מקצועית זה להאשים את הזולת. לא בשל לטיפול, כן? מתנגד לטיפול. חזל אומרים, כשאתה מצביע על מישהו ואומר, הוא ככה, יש עוד שלוש אצבעות שמצביעות ככה. אז אני, ויש אצבע אחת כלפי מעלה, זה לא טוב. אז אני מציע להשים ככה, הוא לא בסדר. המילה אחריות על התוצאות, המילה אחריות היא מאוד מעניינת. א' זה אני, א' ח' אני אחראי על האח שלי. א' ח' ר' אני אחראי על האחר, א' ח' ר' י' אחריי אני מנהיג, א' ח' ר' י' ו' אחריו אני גם מונהג, עד הסוף זה אחריות תף. שואלים במדינה שלנו ושירותי רווחה שלנו, מי אחראי? השורש הוא אחר, מישהו אחר אחראי. אני, אם באמת היה לי תקציב הייתי באמת עושה את זה. אם היה לי זמן אני בוודאי. בדיבור השורש של המילה אחריות הוא אחריי. אני חייב ליזום דיבור חיובי על מנת לקרב את מישהו. השם לוקח אדם הראשון ונטע אותו בגן עדן. נטע אותו זה קצת מילה קשה, הוא לא שם אותו כמו עץ שם. רש"י מברר לנו, הוא לקח אותו בדברים. אפילו אם יש לך סמכות, תדבר יפה. ככה, כן? השם שהכל יכול, לקח אותו בדברים. וזה התפקיד שלנו.
ואני רוצה ללמד אתכם תרגיל שהמצאתי, יעני, מהגישה הזו של כוח הדיבור. זה ככה. כל אדם קיבל שתי מתנות. כוח הדיבור ובחירה חופשית. אז אני לוקח זוג, או אבא ובן, או אמא ובעל, לא משנה, שני אנשים, ואני מעמיד אותם במשרד שלי, שהוא בערך גודל הסטנדר הזה. יש אינטימיות מיידית אצלי במשרד. אתה אומר, סליחה, אני רוצה להסתובב. אז אני מעמיד, נגיד, בעל ואישה, דני ויהודית, ואני מעמיד אותם אחד מול השני. דני עומד פה, יהודית פה. ואני אומר לדני, בוא, במקרה, אתה תתחיל לדבר איתה, התפקיד שלך זה למשוך אותה אליך בדיבור. תעשה משהו נחמד, תגיד. עכשיו, אתה בעל המתנה הראשונה, כוח הדיבור. יהודית, את עומדת שם, את בעלת המתנה השנייה, בחירה חופשית. אם את אוהבת את מה שהוא אומר, צד אחד קדימה. אם את לא אוהבת, להתרחק בצד אחד. ואם כמו שאומרים ברחוב, זה לא מזיז אותך, תעמדי במקום. אז דני קצת מסתכל עליי, הגיע עד ירושלים, שילם הון כסף, ואומר לה, את אמא מצוינת, והיא לא זזה. הוא קצת נכנס ללחץ, חושב ואומר, את מאוד יפה. והיא לא זזה. עכשיו, כנראה שהוא למד שפה מקצועית, כי הוא פונה אליי ואומר, אתה רואה ברוך כמה שהיא קשוחה? הוא לא אומר, לא יודע למשוך אותה. הוא משים אותה. אז אני רוצה להקל עליו, מסכן, דיברנו על מסכנות קודם. הוא מסכן באמת, גבר, מה אפשר להגיד? אז אני אומר, בוא, דני, נשנה קצת את החוקים. אתה עדיין בעל הדיבור, אבל אתה לא מתחייב בכלום. אתה יכול להגיד את מה שאתה רוצה. הוא מסתכל עליי ואומר, הכל, מה שאני רוצה, ואני לא מתחייב בכלום. גן עדן, ממש. אמר, כן. בלי לחשוב פעמיים, הוא פונה אליה ואומר, את יודעת מה? בפסח הבא, כל המשפחה בבית מלון, 5 כוכבים. והיא עושה ככה. זה לא מצחיק. רוב העם יודע בדיוק מה שהשני רוצה לשמוע. אבל בגלל חישובים שונים, עד שהוא לא מתנצל, עד שהוא לא חוזר בתשובה, עד שהוא טה-טה-טה-טה-טה, אנחנו לא אומרים את הדברים הפשוטים על מנת למשוך אנשים. לא צריך להיות PhD או MSW או סוציאלי עבודלית או... צריך לחשוב בפשט מה השני רוצה לשמוע. באיזה מידה אני יכול לתת לו את מה שהוא רוצה. לכן תקשורת מוגדרת על פי התוצאות. אי אפשר עכשיו לכתוב בדוח הוא לא משתף פעולה. אי אפשר לכתוב בדוח הוא לא בשל. אני צריך להגיד, אני עדיין לא מצאתי שפה משותפת. הוא לא אשם, אני המדבר. יש לי שאלה מאנשי המקצוע. כמה מכם כותבים או חייבים לכתוב דוח תקופתי על הטיפול שאתם עושים בתוך התיק? רוב העם, כולנו למדנו, אני אמרתי, הוא אמר, הוא אני אמר, כן, כל הדברים האלה. כמה מכם שכותבים בתוך התיק מבקשים מהקליינט לחתום ולהסכים על מה שנאמר? אוקיי, זה אחוז גדול מאוד. שניהם מגיעים צלש. לדעתי, הדוח
שאני כותב חייב לעבור בדיקה יסודית של הקליינט, שהוא יגיד, בזה אני מסכים, זה אני לא מסכים, וכלל גדול בתקשורת. אי הסכמה היא לא התנגדות, היא הדרכה למצוא שפה משותפת. כאשר הקליינט אומר, אני לא מסכים עם זה, הוא בעצם אומר לי, איך הגעת למסקנה הזו? זה לא המציאות שלי. אתה פנית ימינה באיזשהו מקום, בלעדיי. אז כאשר הוא אומר, אני לא מסכים, זה לא התנגדות. זה פשוט להגיד, איך הגעת לזה? זה לא המציאות שלי, ועליי לדון איתו מחדש, עד ששנינו יכולים להגיד, כן. שיתוף פעולה לפי ברוך, זה כן, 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 למד. למד כן. מה זה למד כן? לכן. בגלל שהסכמנו, לכן נעשה את הדבר הבא. אבל זה צריך להיות הסכמה הדדית. אשתי יש לה שפה מאוד עשירה. היא אומרת לי, אנחנו החלטתי. זה עובד אצלנו, אני לא ממליץ על זה כשיטה. לא כולם פריירים. אז... או פחדנים, תלוי. העמדה הבסיסית של המטפל, של האיש מקצוע, חייב להיות סקרנות ולא ידע. אני רוצה לחזור על זה, זה מאוד חשוב. העמדה הבסיסית שלי היא סקרנות. כי מה שלמדתי לפני 14 שנה בפסיכופתולוגיה, שנה ב', לא מתאים לדני. כי כל אחד ל-60 ריבוע האלה יש שלושה עקרונות. הדבר הראשון שכל אחד הוא ייחודי. אני מניח שכל אדם יש לו פתח בראש, דרכו הוא מקבל אינפורמציה וגם מדבר. אבל זו צורה מיוחדת לכל אדם, כי הוא ייחודי. נגיד, אני משולש. אני חייב, והנה הכלל השני, שזה שאני מדבר איתו, אשתי, הבן שלי, הקליינט שלי, האויב שלי, אני חייב להניח שהוא לא משולש, כי אני היחידי בעולם שהוא משולש. אני חייב להניח שהוא שונה ממני. נגיד שהוא עגול. העיקרון השלישי הכי קשה. אני צריך להיות גמיש ולדבר בשפתו. אני שנים נתתי סדנה עם שם יפה. הסדנה היה ככה, אבל השם היה פגז. שם הסדנה היה המטפל כזיקית. אני משנה צבע וצורה לפי האיש שיושב מולי. אני לא יכול להיות ברוך כל פעם. פעם אני צריך להיות טיפש, שזה קל, לפעמים חכם, לפעמים זריז, לפעמים דרשן, לפעמים דוחף ולפעמים בוכה. הגמישות לא רק סימן של בריאות נפשית, זה סימן של עבודה מקצועית על ידי אמא או אבא או עובד סוציאלי או דוקטור, לא משנה, גמישות. כל אחד מאיתנו שיש לו יותר מילד אחד, ואחרי שהוא למד א' ב' ג' עם הילד הראשון, השני, משום מה, לא דומה. ואז השלישי, משהו אחר. רביעי בתקווה שזה יהיה בסדר. חמישי ואומרים, די, יגדלו על לבד. אני לא... באמת, כל אדם הוא ייחודי, הוא שונה ממני, ועליי האחריות להיות גמיש. הגישה המסורתית שאני למדתי בפאול ברוולד ב-1980, זה היה, הוא צריך להצטרף אליי. אני מרכז היקום, אני בריא, הוא זקוק אליי,
אני הייתי סוגר תיקים כל הזמן, לא מתאים לטיפול, לא בשל לטיפול. שכחתי שאני המשותף בין כל התיקים האלה. אבל אני לא דאגתי, אני... לכן, השותפות מתחילה בזה שאני אקבל על עצמי אחריות, אני צריך להתאים את עצמי אליו. השאיפה שלו היא הייעוד, לא השאיפה שלי. אני צריך להיות מומחה בזיהוי כוחות. אני אתן לכם ההגדרה של ברוך, מה זה אבחון. כולנו למדנו אבחון, לטוב או למוטב. לפי ברוך, אבחון זה מתן שם שמזהה כוחות ושאיפות. אז אחד מהמורים, פעם נתתי בבית יעקב, הרצאה כזו, אז היא אומרת, רק רגע, יש לי תלמידה עצלנית, לא גומרת כלום, שוכחת את המחברת שלה, היא על הפנים, עצלנית. אז אמרתי, איך אומרים עצלנית בשפה חיובית? דנו קצת, ואז נתתי אפשרות אחת. עצלנות זה, היא שומרת כוחותיה. היא צחקה קצת, המורה, ואמרה, אתה יודע, זה, יש משהו בזה, כי מיד שהיא יוצאת, יש לה כוח. זה כל כך פשוט. אחרי שאני עובד 20 שנה, אני יכול לעשות את זה די בקלות. אני זוכר שהשתתפתי בסדנה של אחד מגדולי הדור במטפלים באמריקה. והשיטה שלו זה לשאול 4 שאלות. וזה כל הטיפול. 4 שאלות. סדנה של 3 ימים, 4 שאלות, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. בסדר, 4 שאלות. גומר את ה3 ימים, מחלק פליירים, להשתתף בקורס שלנו של 2. בתור ישראלי היחידי שם, אני מרים, סליחה אדוני, 4 שאלות, 2? איך? לא. מה יש פה? אז הוא אומר, צריך להבין, 1.5 שנה לשכוח את מה שלמדת, ועוד 0.5 שנה ללמוד משהו חדש. יש לנו מטען לא קטן של חינוך מקצועי, וסליחה שאני אומר את זה, גם זלזול, גם אפוטרופוסות על אנשים. נחזור לבראשית, השם לוקח אפר מן האדמה והפך באפיו נשמת חיים. הפעם הראשונה הוא לקח אדמה, פעם שנייה אפר מן האדמה. מה מאפיין אפר? אפר זה מיליון חלקי חלקיקים קטנים. רש"י אומר שם, הכל בו. למה אני לא עושה אבחון? כי אני מאמין שהכל בו. התפקיד שלי לעזור לו לזהות את כוחותיו. חז"ל מספרים על גוזל של נשר שנופל מהקן, מתגלגל במדרון אחר ומגיע ללול של תרנגולות. והוא די דומה, כנפיים כאלה, רגליים כאלה, ראש כזה. הוא גדל בתור תרנגולת. יום אחד מישהו מפחיד את כל התרנגולות, וכולם עפים 1.2 מטר באוויר וצעקות. הבחור שלנו, הנשר, עף שמיימה. חז"ל אומרים, כל אחד מאיתנו חושב לעצמו תרנגולת, אבל הוא באמת נשר. התפקיד שלנו זה להזכיר, לא ללמד, להזכיר לו שהוא בעל יכולת. אני צריך להיות מומחה בזיהוי כוחות. כמה מכם יודעים מה זה DSM-4? זה ראשי תיבות, The Dark Side of Man. דסיטר אחרא בעברית. התלמידים שלי אומרים, לא, זה צריך להיות BSM.
ברוך שול אמנואל, the best side of man. וזה, אנחנו צריכים להיות מומחים בשמות חיוביים ואמונה עיוורת שהוא יכול, בתנאי שאני יכול. וזה מאוד קשה. אני כרגע מדריך קבוצה של אנשי מקצוע בשדרות. ואחרי כמה סיבובים של הדרכה, אני שאלתי, נו, אני רוצה קצת איזון חוזר. והם אמרו לי ככה, קשה איתך, כי אתה מקשיב לכל מילה. וזה באמת כיבוד הזולת, להקשיב למה שהוא אומר ולקבל את זה בכבוד, בלי אלא כן, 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 לכן נעשה ככה. קיבלתי פנייה מביטוח לאומי, שיקום, בחור שסובל מניוון שרירים מתקדם, מסרב לחפש עבודה מינימלית שהוא מסוגל לעשות פיזית. והוא בא אליי, ובסגנון של ברוך הוא בא אליי, והוא הולך עקום, קשה להבין אותו, כי זה משפיע גם על מטרי הקול. ושאלתי אותו, יש לך שאיפה? והוא אמר לי, כן, ואני לא אנסה לחכות את הקול שלו. אבל זה היה קשה להבין. הוא אמר, אני רוצה להיות טייס. עכשיו, אני מפסיק לנשום רגע, ואומר, אתה רוצה להיות טייס? אני רוצה להיות ביל גייטס. אז אמרתי, בגלל שאני עוקב אחרי מה שהוא אומר, אני אומר, אתה יודע את השלבים להיכנס להיות טייס? הוא אומר, כן, צריך ללמוד. הוא לא אמר, צריך לעבור בדיקה רפואית, שאני יודע שזה צריך להיות. אמרתי, בסדר, נתחיל ללמוד. וחיפשנו מקום פרטי שהוא יכול ללמוד, ואחרי שכנוע של אמא שלו וביטוח לאומי, הוא התחיל ללמוד, גמר בקושי, והשלב הבא צריך לעבור בדיקה רפואית. הלכנו למקום, הרופא ראה אותו רק שנייה אחת ואמר, חבל על הכסף, אני לא אקבל את הפנייה כי הוא לא יכול. זהו. ואמרתי, אז הוא התחיל, לא, אני רוצה להיות טייס. יש לי חבר שיש לו מטוס קטן פרטי, ושאלתי את הבחור, נקרא לו דני, אם אתה תטיס את המטוס, זה יספק אותך? הוא אומר, כן, כן, כן. עכשיו, הוא לא יכול להטיס. זה אסור על פי חוק. אבל הוא הסתפק לשבת על יד הטייס, חזר כמו ילד קטן בן 4, חוגג. ואז הוא היה מוכן לדבר איתי על עבודה. אז הלכתי איתו, ואחד מהעקרונות שאני מוכר זה אמונה שהוא בן מלך, אפר מן האדמה, צלם אלוקים, ואי אפשר לדעת מה הוא יכול או מה לא יכול לעשות. הוא יחליט אחרי שהוא מנסה. זה לקח לנו 4 חודשים, בזבוז של כסף, והוא התחיל לעבוד בתור עוזר למתקין דודי שמש. הביא את הכלים ועמד שם ופטיש מזלג, כן? זה דוגמה של הוא הבוס, הוא המנהיג,
הוא אחראי, אני משרת מצוין.